כמה טיפים חשובים על צום והנקה. לפני הצום, הקפידי על שתייה מרובה של מים, על תזונה עתירת פחמימות ומופחתת מלח. תתארגני מראש על עזרה עם התינוק ותגייסי את הילדים הגדולים לטובת המנוחה שלך. חשוב לבדוק לפני הצום מהן ההנחיות הנכונות עבורך במקרה ואת מרגישה צורך לשתות. בזמן הצום, הקפידי להעניק את התינוק לעתים קרובות, כדי לשמור על ייצור החלב וכדי שהתינוק לא ירגיש בשינויים בזרם אם יהיו כאלה. והנקה בשכיבה ממש יכולה לעזור. שימי לב שהתינוק עושה פיפי בצורה תקינה ולא מתייבש. לאחר הצום, תחזרי לשגרה לאט ובנחת, והמשיכי כמובן בהנקות תכופות. עדיף לא לתת בקבוקים בזמן הצום אם אין צורך אמיתי, כי זה יכול לגרום לתינוק להעדפת בקבוק בגלל ירידה אפשרית בזרם החלב. ומשהו קטן ממני, הכי חשוב, כמו תמיד, שתהיי קשובה לעצמך ולתינוק שלך. אם במקרה את מרגישה שיש חשש לבריאותך או לבריאות התינוק שלך, אל תהססי להתקשר למוקד קופת החולים. אז שיהיה צום קל וגמר חתימה טובה לכולכן.